בואו נעשה את זה, בואו נפתח קלפים בויז. ותודה רבה שבאתם, אנחנו על 144 צופים, אני לא מאמין. בואו נפתח את הבד בוי הזה, אני מת לראות את זה, זה כבר כמה ימים אצלי, ואני מסתכל על זה, וזה מסתכל עליי, ואני לא יכול לפתוח את זה, כי חיכיתי לסטרים של היום. בואו נסתכל על הקלף. Oh my god. תראו את צ'ונקצ'ו! תראו את הקלף הזה! אופה שחר! מנגילים שיינים דוד! אוקיי, אין פה כלום. אלבום, כמו שאתם יכולים לדמיין, רואים עליו את כל הסטארטרים, שזה מדהים. זה מיוחד ל-25 שנה. אוקיי? מאחורה זה אותו דבר, אין שום דבר מיוחד. אני אפתח את זה, אני אכניס את פיקאצ'ו ראשון, בסדר? פיקאצ'ו יהיה בדף הראשון. שנייה, אני אכניס אותו קודם שלא יהיה פדיחה. אוקיי? פיקאצ'ו! יש לנו כאן קלף של ברוקי. מדהים, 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 חמודי בטירוף. חבר'ה, מי התחיל עם גרוקי שהוא ציחק פוקימון סורד? מי התחיל עם גרוקי? מי בצוות גרוקי? אני לא, אבל מי בצוות גרוקי? הוא חמודי בטירוף, זה ברור, זה בטוח. טל בצוות גרוקי, שתדעו. חבר'ה, מי מכם צוות סקורבני? מי מכם צוות סקורבני, דוד? תראה איזה קלאפ. מי בצוות סקורבני, דוד? איזה קלף יפה! אומייגאד! אומייגאד, ממש ממש יפה! אוקיי? פיקאצ'ו באלבום? רוקי באלבום? סקורבני באלבום? אבל רגע, חסר לנו סטארטר! אוו! מה חושב אחי, האם יגיע לארץ הידן פייטס ריפרינט ועל מה יש הגרלה? תודה רבה על הדולר, דוד. על מה אני חושב שאם זה יגיע ריפרינט? יכול להיות, דוד. יכול להיות שיהיה ריפרינט לזה. ועל מה יש הגרלה? על כרטיס אי-שופ של 25 יורו, זה יהיה קצת יותר מאוחר. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיות בצ'אט. חבר'ה, מי כמוני בצוות סובל? איזה קלאפ יפה, אני חושב שהוא הכי יפה, אבל אני לא אובייקטיבי, אני הכי אוהב את סובל משלושתם. איזה קלאפ? איזה קלאפ משלושתם הכי יפה? אני אראה לכם את שלושתם עכשיו באלבום. אני אכניס אותו לאלבום קודם. אוקיי. איזה יפה, זה היה אלוהים! אלוהים! אני כל כך שמח. אוקיי. פיקאצ'ו. צ'ונקאצ'ו הקלאסי, מן הסתם. תורי, רגע. רוקי. קורבני. וסובל. איזה קלף היה הכי יפה? ביניכם. פתית! בהצלחה בפתיחת קלפים. אמן שיצא שייני. אוקיי. אני כל כך מתרגש, דוד. זה פעם ראשונה שלי שאני פותח קלפים. מאז שנת 2000. וזה לא יכול להיות יותר טוב מבין את זה. ועוד בג'י-מקס. בג'י-מקס הוא נראה הרבה יותר טוב מאשר ב... אחי יוצא צריזארד שייני אתה מביא נגמים. אם יצא לי צ'ריזרד אני אביא לך אותו על הדולר הזה, כן. אוהו, יס דוד. בא לי לשים את זה פה, וללכת את כל היום ככה. אוקיי, אני שם את זה באלבום הקטן, שנייה. וואו, איזה פאו. עכשיו אני חייב לקנות גם את הבלסטויז, כאילו. כן, ככה זה מתחיל, טוב. זה הקלף הקטן. איך הוא נראה? God like tier, אוקיי? פשוט בקטן. אני אשים אותו רגע אחד ב... אני אשים אותו בצליב רגע.
בואו נראה את הסליבים, דוד. Oh my god, תראה את זה יופי. רגע, אני אוציא אחד בשביל האות. שיט. זה מדהים. יש לנו כאן בוסטרים, אז רק שתי בוסטרים של באטל סטייז, ואלה אחרים, אני לא ידעתי את זה. אז אוקיי, אז יש לנו באטל סטייז, אני לא הכנתי את עצמי לזה, את האמת. יש לנו שתיים של באטל סטייז. יש לנו אחד של דארקנס הבלייז. אוקיי, אני לא ידעתי את זה. יש לנו אחד של סן ומון. אני אתחיל בסן ומון, כן. בוא נפתח את זה, זה פעם ראשונה שאני פותח קלפים אי פעם. אני מתרגש בטירוף, זה לא מעניין אותי מה יצא. ארבע מהגב לקדימה, אוקיי. וואי, אני פעם ראשונה פותח דוד, אני כל כך כל כך בלחץ. אני מתרגש, זה לא מעניין אותי מה יצא. זה לא מעניין אותי מה יצא. אוקיי. קוד, פה בצד. אוקיי. אני לא יודע מה יכול לצאת, אז אמרנו ארבע מאחורה לקחת לקדימה, נכון? ארבע מאחורה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. שמתי אותה מקדימה. נכון? זה בסדר? אני מסובב, זהו. אוקיי, אין לי מושג מה יוצא פה. אני מבסוט מכל דבר, אני אומר לכם אמיתי. אני מבסוט מהחוויה, זה לא מעניין אותי הקלפים. מוכנים? פייטינג אנרג'י. אלולן רטיקייט. אני כבר אומר לכם, אני הולך להתלהב מכל פאקינג תמונה. תראו איזה יופי. אומייגאד. אלולן רטיקייט, איזה יופי של קלאפ. אקספיריאנס שייר. האייטם שכולנו שונאים ואוהבים בו זמנית. אני חמוד, כן. אני מתרגש, דוד, אני עושה את זה מהאהבה, אני לא פותח את הקלפים האלה בשביל כסף. אני עושה את זה נטו כי בא לי שנעשה, שיהיה לנו כיף ביחד, באמת. תודה רבה. פליפר. איכשהו תמיד יוצא לי דברים של פליפר. תמיד. ווינגול ופליפר תמיד, תמיד, תמיד יוצאים לי. אם זה במדבקות, בקלפים, כל דבר, תמיד יש לי. פליפר, קלף יפה מאוד. אני אוהב את הציורים, דוד. אני מעריך את הציורים אקסטרה, נראה לי. קרבנה! איך אני... הקלפי דארק הכי יפים, הרקע שלהם פשוט מדהים. איזה תמונה יפה, דוד. איזה ציור מדהים, דוד. מדהים, פשוט מדהים. Let's go. נאבל! הוא את סנאבל, דוד. אני לא אוהב את הפוקימון הזה, אבל קאפ חמודי. אני אקח רקע של... אני אקח את סנאבל, אוקיי? חמודי. Let's go, דוד. ווינגול! מה אמרתי לכם? פליפר וווינגול, עכשיו יש לי את כל המשפחה, דוד. יש לי את כל המשפחה שלהם. Let's go. סנאבל טוב? הוא חמודי, כן, אבל אני לא מתר. אוקיי. מיקי, תן לי מזל, מיקי. למה אני לא עושה יותר פתיחת קלפים? קודם כל זה מאוד יקר, דבר שני, אין לי איפה לקנות, אני לא יכול לקנות. אין לי מאיפה לקנות. אני בעלם שיצא ווינגול, אני לא מתפל. חמודי! טל מכירה את הפוקימון הזה, היא זוכרת אותו. עוד 170 צופים. אני עומד להתעלף. אוקיי, ג'יזוס, תודה רבה חברים. מייקה, תודה רבה חברים, ברוכים הבאים, באמת. כל מי שהצטרף, תודה רבה שאתם נותנים לי הזדמנות. אין טוטו די בסט הזה, או איזה בסט. קוסמוג! לג'נדרי פוקימון! וואו! הוא סתם קלאפ רגיל כאן? איזה חמוד הוא. רואים את הקלף מציץ מאחורה? אוקיי. אני אנסה להסתיר את זה יותר טוב, זה פעם ראשונה שלי, דוד. אני מאוד מתרגש. 180 צופים, דוד! אומייגאד! אולטראבול! אולטראבול, הוא זוהר כזה, נכון? מה זה אומר שהוא זוהר? איך זה נקרא ב... איך זה נקרא? כאילו, יש ריברס? זה ריברס, אוקיי. אוקיי, אז יצא לנו אולטראבול. ו... ריבומבי הולו, נכון? זה הולו. וואו, איזה קלף יפה, דוד. זה הקלף המיוחד שלנו בחבילה. וואו, זה יופי של קלף. אני אומר לכם אמיתי, אני כאילו, אני הכי נוב בעולם בזה, אני כאילו נהנה מהכל, באמת. תראו איזה יופי. אתם מוכנים לחבילה הזאת?
Darkness Ablaze. מה יש בפנים? אין לי מושג, אבל יש שם צ'אריזר. מה אני רוצה להוציא? אני רוצה מאובנים. אני רוצה את אירודקטייל. אם אני אצליח להוציא ב-12 חבילות האלה אירודקטייל כלשהו, אני אמפסו. דארק אנרג'י. קמבסקן, וואו, איזה קלף יפה. איזה קלף מגניב, דוד. סטארטרים זה תמיד טוב. סטארטרים זה תמיד טוב. משהו טוב הולך להיות כאן, אתה מריח? יופיטר. יופיטר. אחלה, קלף מגניב, תראו את הסיור. הוא נכנס בעץ, הוא עושה פה קאט. אתם קולטים? הוא עושה קאט. הוא חותך את העץ. כמו במשחקים. יש לך קלף של אירודקטייל? תשמור עליו טוב טוב, אני יכול להגיע מתישהו ואני יכול לקחת פוטו. קורביס סקוויר דוד, איזה יו... הוא 200 צופים, אומייגאד! חברים, תודה רבה לכם, ברוכים הבאים, אין לי מילים, באמת, אני כבר לא יודע מה לעשות או להגיד. תודה רבה, אני פשוט אוהב את כל אחד ואחד מכם, ותודה על ההזדמנות שאתם נותנים לי, אומייגאד. אומי פאקינג גאד. קורביס סקוויר, אוקיי. בואו נתקדם. פאנלבי, תראו אותו. תראו איזה קלף מיוחד. אני יודע שאני מתלהב משטויות, אני פשוט אוהב פוקימון, אז כל דבר שאני רואה אני מתלהב ממנו, דוד. Let's go. Mad party, אוקיי, וואו. טיניסטי. טיניסטי, אוקיי, נייס. Let's go, דוד. הוא נראה מסומם? כן, הוא נראה כזה, אתה יודע, אליזה בארץ הבלורד כזה, אתה יודע. טיניסטי, יפה מאוד. קלף מגניב, חמודי. בואו נתקדם. קארבלאסט! חמודי, הוא חמודי. קצת חואר, אבל הוא חמודי. ציורים, הציורים כאלה יפים, דוד. לא ראית? הוא מדור 5. זה רוב הפוקימונים שם, את לא ראית אותם בגלל. אבל הוא היה בסורד ושיט. מלטן! מיתיקל פוקימון. מיתיקל פוקימון, שהשגנו אותו בשייני, אגב, חברים, יש לנו אותו שייני. כמה אני בן 30 לצערי, אוקיי, מלטן, נייס. מריני, וואו, עוד קלף שנראה כאילו ציירו אותו בשמן, נכון? עם הקורסולה ליד, למי שלא יודע, מרינים אוכלות קורסולות, ובפוקימון סן ומון, אתה לא יכול למצוא מריני, אלא אם כן אתה עושה SOSים על קורסולה. אם אתה עושה SOS על קורסולה, פתאום מריני יכולה להופיע כי היא מנסה לאכול אותו. ככה אני צדתי שייני מריני. אתה מריח משהו טוב? יאללה. או, אקטוביס! יס, דוד! מאובן, ריברס הלו! מאובן, לטס גו, דוד! זה כל מה שרציתי, מאובנים! יס, דוד! יס, דוד! אנחנו מלך המאובנים, דוד! אני הלוחש למאובנים! אומייגאד! זה כל מה שאני רוצה, מאובנים! לטס גו, דוד! האם יהיה פה דאבל בנגר? בואו נראה, רק דרקוביש, אני אקח גם את אקטוביש, דוד, אקטוביש, אני אקח את... אומייגאד, צ'ארינרד בי! אומייגאד! אני אפילו לא יודע אם זה שווה, אבל זה צ'ארינרד, צ'ארינרד תמיד שווה, אומייגאד, איזה קלף! צ'אריזר, דוד! החולצה, דוד, זה החולצה, היא מביאה מזל! זה שווה בטירוף? איזה יופי, דוד! איזה יופי של קלאב! אוקיי, הוא נכנס לסליב עכשיו, אוקיי? אני לא מוריד אותו. אבל בשביל זה באנו. זה נקרא באטל סטיילס. החבילות האלה יצאו שלשום, ב-19. מה נפתח קודם? טיירן אתר או אור שיפו? אור שיפו וימקס על ארט, אוקיי. עשיתי ארבע. עובד. אנרגיית חשמל.
פוד לבן זה טוב, let's go. קורינה פוקוס. אני לא אוהב את קורינה, קורינה מאמנת לוקריו. לא רק שהיא מאמנת לוקריו, היא גם מביאה לך לוקריו לאמן בעצמך, אז היא כאילו מעודדת את זה. אוקיי. אומייגאד. פורג לי. יצא לי שייני בפוקימון גו, הוא יצא לי שייני בפוקימון גו לפני כמה, לפני שבועיים. או שבוע. פוקימון מיוחד, הוא חתול אבל, חייבים לאהוב אותו, הוא חתול. אוקיי. או, הונצ'קרו דוד, let's go, זה פוקימון אדיר, אני מת עליו. איזה יפה הוא. הוא נראה ממש יפה, תראו את הארט. יש לוקריו גם בחבילה הזאת? אוקיי. שנינו יודעים שאם יש לוקריו הוא יצא לי. שנינו יודעים את זה. או, ספור, איזה חמוד הוא אלוהים. איזה חמוד הוא אלוהים, איזה חמוד. איזה מתוק, זוכרים שצגנו אותו בשייני? אחד השיינים הראשונים שהשגנו באמסטרדם ויצא לנו נקבה. אז זה מדהים, ממש יפה, מתוקי אמיתי, אני מת עליו, פוקימון אנדרייטד. ג'ינקס! רפיד סטרייק. רפיד, אתם רואים זה מחולק, יש כאלה שהם רפיד ויש כאלה שהם סינגל סטרייק. אוקיי, זה שינקס. שייני הראשון שצגנו באייל אוף ארמור. מי זוכר בכמה ביצים הוא יצא לי? שינקס, פאן פייבורייט לגמרי, אחד הפוקימונים האהובים. אם יוצא לוקריו, תשרוף אותו בלייב. תל חדוד. 103? 109, כן, הוא יצא ב-109. אוקיי. בוא נתקדם. פליפ באג. אתם יכולים לראות את הדוג'ו מאחורה. אני אוהב שכל ה... כל ה... באטל סטייס קשור ל-Isle of Armor, זה אדיר. בטח פעם הבאה הם יעשו קראון טנדר או משהו. בעצם עושים את זה, לא עם הציפורים. כן, הוא נפתח גם את זה בעתיד, אנחנו רוצים את הגלריה למוטרס. פיינוארד, פוניארד, סליחה. יצא לנו שייני שלו. יצא לנו שייני שלו בדיינמקס אדוונצ'ר. יש לך את הקלף הזה? Let's go. פורים מדהימות לגמרי. מנקי, סינגל סטרייק. קיבלנו קלף OG. אוהבים את מנקי, מנקי מגניב. מנקי OG, אני מכיר אותו כבר 20 ומשהו שנים. אתה מריח משהו טוב? את זה אמרנו כל חבילה, ונחש מה, הוצאנו מאובן וצ'אריזארד back to back, אוקיי. וזה כל מה שאכפת לי ממנו. מאובנים ושיינים, אני רוצה שייני. אני רוצה שייני. וויפים בל! ריברס הולו. זה הריברס הולו שלנו, זה וויפים בל, הוא נראה כמוני אחרי שאני אוכל מגש פיצה. ריברס הולו זה שהרקע זוהר. ואם יש הולו רגיל, אז כאילו הקלף זוהר. ההארט. כאילו, זה ההבדל ביניהם, למי ששאל. זה הולו רגיל, וזה ריברס הולו. השאלה, אם אנחנו יכולים להפגיד אחריו. שרים, אופ. שרים הולו. שרים הולו. קלאפ מהמם, פוקימון חמודי. זה הקלאפ שלנו לחבילה הזאת. חבילת האור שופו. האם, יצא לנו פה איזה בנגר, מטורף. כרגע, הוצאנו צ'אריזארד, אז אני לא הולך עכשיו, אתה יודע. יש פה שתי שיינים, אתה מריח? קטילירי והאונד, אוקיי, זה רק שתי שיינים, אוקיי. טוב, יאללה, מגניב, אני לא מתלונן, כן? לטס גו. גראס אנרג'י. גרמפיג, תראו אותו. עוד אחד מהציורי שמן האלה. באליזה בארץ הפלאות. גרמפיג, אוקיי. אז הוא אומר אם זה לבן, זה אומר שבדרך כלל יש קלף שהוא הולו, או קלף שווה מאחורה. אתה אוהב אותו? כן, אוקיי. קלף חמודי. אנרג'י ריסייקלר. קלף חף... אני מצליח, קלף יפה. אוקיי. גורדור.
קלף יפה דוד. פלטוי, ראינו אותו בהתחלה. נראה טוב, נראה טוב. שלושה אינים מהמם. כמה כסף הרווחתי? תגידי מה, אני בקזינו? אני משחק, אני פותח קלפי פוקימון, אני לא עושה מזה כסף. גילגר. גליגר, סליחה. פוקימון עם פוטנציאל, אבל לא יודע, אני לא מת עליו. אוקיי. טלנדי! אני מת על הפוקימון הזה, תראו את הקלייר. העיצוב שלו הוא מפלסטלינה כזאת. אתם רואים? אני מת על זה, אני מת על, על הכבוד שהם נותנים כאן להארט, לארטיסטס. הרבה אנשים לא מעריכים את הדברים האלה. הרבה אנשים לא מעריכים את זה. רק הנקבה מתפתחת, חברים. רונזו. רונזו. זה שייני שלו? קוראים לו בונגו. קקניה. הוא את מר קקטוס. נראה חמוד. הוא נראה כאילו במדבר של אוהן. אתה מריח צ'אריזר? מוזר, אתם מריחים צ'אריזר כל חבילה. פלינקס, איזה יופי של קלאפ, אני מת עליו, דוד, מגניב. רפיד סטרייק. רפיד סטרייק. כמה אני בדיוק, בדיוק 30. יפה. השאלה, אם מאחורה יכול לצאת לנו בנגר. זה הקלאפ האחרון שלנו, של הבטל סטייז, לפחות לקרוב. מוכנים? אורשיפו! רפיד סטרייק, זה כמו צ'אריזארד, זה אורשיפ וווי. לטס גו, הוא לא המטורף אבל כאילו הוא מגניב, דוד, תראה איזה יפה הוא. אני אקח את זה דוד, הוא יפה רצח. תראה את הידיים, תראה את ההארט. וואו. וואו, איזה יפה הוא. אני אקח את זה דוד, אני אשים אותו בסליב. הוא אדיר דוד, הוא נראה מדהים. מי שיכול להגיד כמה הוא שווה, לא יודע, אולי בצ'אטים יכתבו. 120 דולר? לא נראה לי, דוד, איך הוא שווה יותר מהצ'אריזארד? לא הייתי ברוב אליי, לציון, תודה רבה. אוקיי, יש כאן קלף, אומי, יאס. תראה מה זה דוד. יס דוד. יס דוד, איזה יפה הוא אלוהים. שיצא לך שאני לוקר ממן. מספיק, תודה רבה לטרדולר, דוד. שיצא לך שאני לוקר יו אמן. אמן. חבילה הראשונה שלנו, של אידן פייטס. בתוך החבילות האלה יש קלפי שייני. ואתם מכירים אותי, אני די אוהב שייני. אני קצת עושה את זה, אני אוהב שיינים לפעמים. כן, אני לא הולך רחוק עד כדי כך בשביל שייני. אולי 4 חודשים לריסטים, הכל בסדר, זה לא מפריע לי, אני אוהב, אני צד שייני פה ושם. אומייגאד, אוקיי. די אוהב שייני, כן. יצא לי לשמוע על שייני פה ושם. יאללה, חברים. חבר'ה, זה הזמן להשתמש בקאץ' פרייז האהוב עלינו ולכתוב איזי שייני דוד. כי הולך לצאת פה שייני. מוכנים? גרבלר. פוקימון אוג'י. תמונה יפה דוד. יס. פרפג'. עוד פוקימון אוג'י. ג'ינקס. זה יפה ג'ינקס. טוב דוד. איזה פוקימונית. פיקאצ'ו!
יס דוד, חציתי את הקלף הזה, תגידי יפה הוא. יס דוד. פיקצ'ו, איזה קלף יפה. כמה, איך חציתי אותו, אלוהים. Let's go. שרמנדר. שרמנדר? שרמנדר זה סימן טוב. שרמנדר זה סימן טוב. למה כותבים איזי שייני? כי יש שיינים בקלפים האלה. שרמנדר, אומי גאד. שרמנדר זה סימן טוב. מוכנים? וולטור. איזה תמונה. Let's go. חופה. אני אוהב את התמונה הזאת. אני מת על זה שהקו מתאר שלהם עבד. אני מת על זה. אלה התמונות הכי יפות בעיניי. אקס. אין קרופינג כמו ש... הם קיצר והם באים ביחד. רציתי להגיד משהו ולא הצלחתי. בואנה, זה התיקון הוא מאחורה, תראו. פאק, איזה יופי דוד, איזה ציור יפה, אוקיי, אקנס, דוד, אני אקח כל פויזן טייפ שאני מוצא, מוכנים? אוקיי, קלפייבל, זה הריברס הולו שלנו, פרי טייפ קלפייבל, תמונה יפה דוד, איזה תמונה יפה, השאלה, אם יכול לצאת לי בנגר מאחורה, כי בדרך כלל נראה לי השאנים היום אמורים לצאת, תראה את סופר מידבוי, let's go. אוקיי, וויזינג, קצת יצאתי לפגר, אבל אוקיי, קיבלנו וויזינג, הוויזינג של ג'יימס נראה לי, הוא לא הולו, הוא לא כלום, וויזינג רגיל, let's go. אני אקח פויזן טייפ דוד. מוכנים? ראסט אנרג'י. צ'רמיליון! וואו, איזה תמונה, דוד. יש לנו את כל הליין. יש לנו את כל הליין. וואו, איזה תמונה, דוד. Let's go, דוד. יואו, דניאל עשה חבר מועדון, דוד. Let's go. אני אוהב את הקשר, אוקיי. ברוק גיף. גיף, סליחה. באתי גיף, אוטומטי. Let's go. דניאל, תודה רבה רבה רבה, דוד. באמת. פרפץ'. היה לנו את זה כבר. סיילד חברים, מי לא אוהב את סיילד? תראו אותו. Let's go. Let's go, דוד, עוד צ'רמנדר. יס דוד, אני אקח כל היום צ'רמנדר. זה אומר שאני יכול להחליף אותם עם אנשים על בלבזורים ועל ספורטלים. Let's go, איזה ציור דוד, אני מת על זה. היה לנו צ'רמיליון והיה לנו צ'רמנדר באותה חבילה. האם הקלף שמעל הראש שלי יכול לצאת לנו כאן? אם זה יקרה דוד, אם זה יקרה דוד, אני לא יודע מה אני אעשה, אין לי מה לעשות, מה אני יכול לעשות? מג'יקה, איזה קלף מגניב. תראו מדהים. סלופוק. אם יצא הצ'אריזרד, תחתור פוגע לפנים. אם יצא השייני צ'אריזרד, אז זה שמעליי, אתה תדחוף לי עוד עוגה של קצפת לפנים, אבל אני אחליף את החולצה של הצ'אריזרד, אני לא רוצה להחלך אותה, למרות שלא יצא, אין קצפת, חבר'ה, בוטל יום ספורט. אין קצפת, די. קלפרי, עכשיו יש לי קלפרי וקלפייבל, נייס. אסיוס, תן לי שייני, תן לי שייני, מגמר, ריברס, הולו, לא, ריברס הולו, סליחה, זה מבלבל אותי. לא בדיוק השייני שרציתי, אבל לא נורא, קלף יפה. מוכנים? או, סטארמי, ג'י אקס, אני לא יודע מה זה אומר אפילו. איזה קלף יפה! וואו! וואו!
איזה קלאפ יפה דוד. סליב ישר, בטח. בטח סליב. שרתי את קודם, מיוטו לסוף. בוזוקי יתותח. מזל טוב לסטרים הולדת, אתה הסטרימר מספר אחת בישראל, בוזוקי. עוד קצת ואנחנו על 2,000 סאבים. וואו, let's go, תודה רבה. חברים, אנרגי של מים. מנבוד. מטאפוד. אוג'י מטאפוד. שנייה רגע, סליחה, זה נדבק לי לכאן. הדבק נדבק לי לאיזה קלאפ, אני לא רוצה שזה ירס. אוקיי. אל תשכחו שיש לנו עוד 4 חפיסות בחבילה של צ'אריזארד. זה עוד רחוק מלהסתיים. יש גם פיקי פק שבא לאכול אותו, כן. לגמרי. הוא בא לנקר בו, אבל הוא יעשה הרדן, וכולנו יודעים מה יקרה אחרי זה, דוד. מגמר. מגמר, יצא לי אותו כבר ברביעי הסלו. תודה רבה, עדן, תודה רבה, דוד, ברוך הבא. תודה רבה רבה. מיסטי, סרוליאן סיטי ג'יימס. ג'ים, סליחה, וואו, איזה יופי, זה ממש היה מ-let's go, הייצור. מאמן. בוזוקי יתותח, מזל טוב, הסטרימולט, הסטרימולט מספר אחד בישראל, עוד קצת בחול באלפן סיימן, תודה רבה פופ, תודה רבה רבה רבה, בשבילך אני הולך להוציא את הדרקון השחור, אתה מוכן? פיקאצ'ו, let's go, פיקאצ'ו זה סימן טוב דוד, תראה איזה יופי, אני מת על הקלאפ הזה, אני מת על הקלאפ הזה. לפרי, עוד אחד, וואו, זה אחד אחר. זה אחד אחר דוד, let's go, איזה יופי. אם יצא פיקאצ'ו דוד, זה טוב. מי אוהב את ג'יגלבאף, חבר'ה? אני חושב שאין בן אדם ביקום הזה שלא אוהב את ג'יגלבאף. איזה קלאפ חמוד! איזה קלאפ חמוד! אוקיי. קאטרפי! איזה חמוד. Let's go. פרס. שימון פרס, בואו נתקדם. אוי לא, אנרג'י קארד, הולו. זה לא השייני שאני רוצה. אוקיי. אתם יודעים מה? הקלאפ הבא, בגלל שהוא הולך להיות הצ'אריזארד, אני הולך לשים אותו בסליב. אנחנו לא רוצים שהצ'ארליזארד שלנו יארס, נכון? אני שם אותו בתוך הסליב. מוכנים? שמתי את הצ'ארליזארד בתוך הסליב. מוכנים? עם המוזיקה. ג'ולטיון, איזה יופי של קלאפ, אבל הוא לא הולו נראה לי, הוא לא ריברס הולו, לא, זה ג'ולטיון רגיל, אני אוציא אותו רגע שתראו אותו, איזה קלאפ יפה, הוא לא הולו, הוא לא משהו מיוחד, אבל הוא עדיין יפה, איזה הר, טיל אנרג'י, לא היה לי את האנרג'י הזה נראה לי, יש לי את כל האנרג'ים כבר, נראה לי, מגמר. טייטר! איזה יפה! טייטר! איזה קלאפ מגניב, דוד! יס, דוד! אני ממגנט מגמרים, דוד! שברנו את הסי לייקים, איזי גיים, דוד! אני אמרתי לכם שזה יקרה, תודה רבה רבה רבה, אני מעריך את זה כל כך, אבל אתם לא יודעים כמה. אתם לא יודעים כמה. לטס גו! ברוק גריט, ראינו את זה? Very nice.
אקנס, ראינו אותו בהתחלה, מהמם, מהמם, איזה ארט יפה, דוד. אקנס כזה אנדרייטד, דוד. אקנס וארבו כאלה אנדרייטד, אני כל כך אוהב את הפוקימון הזה. אחד השיינים האהובים עליי במשחק. סיידה, סיידה! רציתי לשאול אותך אם אתה עדיין שגריר של נינטנדו בישראל, כי הם עדיין מפרסמים אותך באתר שלהם. דוד, אני תמיד שגריר של נינטנדו, אל תדאג. סיידה. סטאריו, עכשיו יש לי גם סטאריו וגם סטארמי. מי זוכר איך סטאריו היה יוצא בסדרה? אני חושב שהיה לו את הכל הכי מגוחך מכל הפוקימונים. מי זוכר איך הוא היה עושה? יש לו כל גאה, איך שהוא מוציא את המפוק הזה, הוא היה כזה. הנה, אפיק יודע. הנה. אוקיי, קלפי. אני מריח בנגר. אני מריח בנגר, דוד. סלופוק. פוטו דיילה, אין פוטו, יש פוטו דיילה, לא נראה לי. או מיי גאד, שייני פויפול! יו! אולטרה פיסט! איזה יופי של קלאפ, איזה כיף! יס דוד! זה יופי! יו, זה בדיוק מה שהייתי רוצה גם לבחור! שייני פויפול דוד! יס! איזה יופי של קלאפ! איזה יופי של קלאפ! איזה יופי של קלאפ! האולטראביסט אהוב עליי ושייני דוד, לטס גו! לא אכפת לי מה יבוא אחריו. כאילו אני אשמח אם זה יהיה צ'ארי זאת, אבל לא אכפת לי מה יבוא אחריו. איזה קלאפ מדהים דוד! איזי שייני דוד, לטס גו! מיו! איזה יפה הוא דוד, אומייגאד, הוא לא הולו והוא לא כלום, אבל זה מיו! אני אקח את המיו דוד! אני אקח את המיו דוד! אבל דוד! שייני פויפול. שייני פויפול. שתיהם ייכנסו לסליבים, לגמרי. שניהם ייכנסו. אני מפתוח עוד אחד? הפעם הוא של צ'אריזארד. או שיפ הוא נדיר? כן, לגמרי. זה מה שהחבר'ה אמרו. וואו. צ'אריזארד GX. אני אקריא את כל הברכות בין יותר מאוחר שנחזור לזה, בסדר? בהצלחה הבאים. יס דוד. כמה התענוג הזה? טין כזה עולה בערך 30 יורו, נראה לי. כמעט 120 שקל. זה יקר? בסדר, דוד, זה בשבילכם, אני נהנה מזה, זה תוכן טוב. כאילו, אני רק רוצה שיהיה לנו כיף. עזוב את הכסף, דוד. יום יבוא ויהיה לי עשרות אלפי סאבסקרייברים ואז יתנו לי את זה חינם כדי לפתוח. אבל עד אז, כל ממני באהבה. יס, מדהים. יאללה. אנרג'י וואטר. לוטנט סרג' סטרטג'י. אוקיי, זה לא היה לי אף פעם. יש לנו את מיסטי, יש לנו את ברוק, עכשיו יש לנו את סרג'. פוגה, אוקיי, עוד מאמן מכון. Back to back, אוקיי. יש לנו כבר 4 מאמנים מתוך 8 בקנטו. אפשר שלום אורי, מה המצב דוד? לא יודע תחשב שם. צ'נסי! הוא צ'נסי, איזה ארט יפה. עם הבוטל סקווירט האלה, מי שזוכר, זה מג'וטו, עם זה אתה בעצם מאיר את סוד וודו. אתה משקה אותו ומזיז אותו. עוד קלפרי? קאטרפי. עוד אקנס יפה. איזה יפה הוא אלוהי. אני אוהב את זה. פרס. עוד שימון פרס. צ'רמנדר זה סימן טוב דוד. צ'רמנדר זה סימן טוב. פנים?
ג'ולטיון, ריברס הולו, זה הג'וקר שיצרנו מקודם, רק שעכשיו הוא ריברס. עוד יותר יפה. הוא ייכנס לסליב. איזה קלאפ יפה. אוקיי. אהלן קריסטינה, ברוכה הבאה. Let's go. זו של הפיקסמון, דיברנו עליו מקודם, כן. חבר'ה. קרישנה, סליחה. דאבל בנגר, מוכנים? סנורלקס רגיל. סנורלקס רגיל, איזה קלאפ חמוד. דארק אנרג'י. ג'ובאני אקסייל, איזה קלאפ מגניב, דוטו, הוא ג'ובאני. האחד והיחיד, הבד בוי של פוקימון. הוא גם מאמן מכון, אז טכנית יש לנו 5 מתוך 8. שאני מיוטיוב? יאללה דוד, אמן. פוגה טראפ. קיבלנו את זה כבר. לוטנט סרג'. 3 מאמנים אחד אחרי השני, what the fuck דוד. יכול להיות שאני נכנס לבידוד? Let's go דוד. שבועיים בבית, תצחק משחקים? יס, דוד. אוקיי. ג'יו דוד. לא הייתה לנו אותו עדיין. את האמת שזה הארט הרגיל שלו, של הסוגמורי. מוזר ששמו את זה ככה על קלף. מי הארטיסט? הנה, כן, תראו. תראו, אתם לא יכולים לקרוא את זה, אבל כתוב כאן סוגמורי, כן סוגמורי. שהוא צייר את הארט המקוריים לפוקימון. למי שלא יודע. זה מראה לכם שאני מבין, סתם. לא, רואים את זה ישר, זה הארט המקורי של ג'ולו. שר זה איתי, אוקיי. איבי! לטס גו! איבי זה טוב, דוד! איזה קלף יפה! איבי זה טוב! יס! אני יודע שפתחו חנות בסנטר של פוקימון, אני יודע. לצערי לא יהיה בה, אבל אני יודע. מהמם. איבי מהמם. או ג'יגלי! לטס גו! כולם אוהבים את ג'יגלי, וכולם אוהבים את איבי, אין ספק בכלל, דוד. פופה. פופה. הגרלה עוד לא הייתה. מוכנים? אני לא יודע אם זה עכשיו או קלאפ אחרי זה. טריו. אוקיי, זה אמור להיות עכשיו, מוכנים? מיו, ריברס הולו, לטס גו! מיו ריברס הולו מתוך החבילה של המיו. נייס נייס, אני אקח את זה דוד, אני אוהב את מיו כל כך. איזה קלאפ יפה, איזה חמוד מיו, אלוהים. יס דוד, יס דוד. אוי לא, עשיתי פדיח. עוד ג'ולטיון, עוד ג'ולטיון, ג'ולטיון שלישי שלנו, הפעם הוא לא הולו ולא ריברס. שתי חבילות נשארו, זה ועוד אחת. יאללה, מוכנים? מגיע לך הכל, תודה רבה מלך, תודה רבה. פרי טייל, זה לא היה לי. צ'רמיליון. צ'רמיליון זה טוב. תודה רבה אומגה דוד, תודה רבה. זוכי, יש לי יום ממולדת, let's go דוד, מזל טוב, עוד 120, שירה עוד מעט אני אעשה ריקאפ, בסדר? עוד מעט אני אעשה ריקאפ. זה לא רלוונטי, אין יותר פרי בקלפים, דוד, אני לא משחק, אני יוסף פעם ליופי, כי אני אוהב פוקינג. ג'ינקס. רבלר, עוד ציור של סוג המורי. כן. let's go. עוד סטאריו. בולטו. פיקאצ'ו. אתה מנקה לפסח ורואה אותי, let's go dude. שיהיה לך ניקיון קל, ולי יהיה איזי שייני. אייקנס. חברים, מה יש אחרי האייקנס הזה? מוכנים? אני בודק את הסמיילים, תהנה דוד.
הגרלה תהיה יותר מאוחר, דוד. לא לדאוג. תדאג. Let's go. נפיר חוזרים על עצמם. כן, זה הרגילים. מוכנים? 3. 2. 1. צ'נסי ריברס הולו, דוד. צ'נסי ריברס הולו. אוקיי. חמודה מאוד, כן. וברוקס טריינינג, הולו. איזה קלף מגניב, דוד. תראו אותו עם האוניקס. לא בדיוק מה שרצינו, אבל דוד, זה יפה. הכל בסדר. חבילה אחרונה. להיום. קליר לי, אתם אוהבים לראות את זה. ואנחנו נעשה עוד כאלה, אני מבטיח. תמיכה שלכם בערוץ זה מה שעוזר לי לעשות את הדברים האלה, אז תודה רבה. פייר. פייר זה טוב. אתה אוהב את הדברים האלה? Let's go. גם אני אוהב אותם, זה ממש כיף לי. אתה לא אוהב את הדברים האלה? אוקיי, אני אוהב את זה. שער מיליון. יס, דוד. עוד 50 סאבים ל-2000? נגיע לזה, לא יודע אם היום, אבל נגיע לזה, אל תדאג. אני זוכר את כולם, סגי, אני זוכר את כולם. מטאפוד. חבילה האחרונה, חברים. Easy game, easy shiny, בואו נעשה את זה. ג'ינקס. פיקאצ'ו. יס. זה טוב, זה טוב. כמה שיותר פיקאצ'וים זה טוב. צ'רמנדר וצ'רמיליון באותה חבילה, חברים. האם החבילה האחרונה שלנו תהיה בנגרית ותביא לנו את וולטור? פופינג. אקנס. תביא צ'ופה. שופה ישנה. לא יפריע לה. פתחתי לטיארם. אוקיי. מוכנים? הנה זה בא. סנורלקס. סנורלקס. הולו ריברס. יותר טוב מהקודם. יותר טוב מהקודם. ובאטר פרי רגיל. ובאטר פרי רגיל. אוקיי. חבר'ה, בואו נעבור על זה. בואו נעבור על כל מה שיצא לנו היום. בואו נעבור על מה שיצא לנו היום. אחלה פתיחה ראשונה, נהניתי מאוד מאוד מאוד. יצא לנו סנורלקס, ריברס הולו, צ'נסי, ריברס הולו, ברוקס טריינינג, הולו. יצא לנו איבי חמודי, סיפור בין הקלפים. בואו נראה את הדברים היותר רציניים. באסה, איך באסה דוד? אני נהניתי בטירוף. יש לנו כאן מיו ריברס הולו. מדהים. אני לא אציא אותו, רואים אותו קצת פחות או בגלל הסליב, בסדר? אבל הוא עדיין מדהים. ריברס הולו מיו. ריברס הולו ג'ולטיון. יש לנו את הקלאפ שקיבלנו עם, עם הטין הזה. צ'אריזארד GX. תראו איזה קלאפ דוד. אני אציא אותו שתראו אותו, פשוט מדהים. תראה מה זה. אני יודע שהוא בא עם הטין, אבל הוא עדיין מדהים בו. זה לא מעניין אותי. אותו דבר עם גרידוס. גרידוס דוד. גרידוס GX. אורשיפו. יצא לנו בבטל סטייט. רפיד סטרייק. חברים. יצא לנו שייני אחד, אבל אני חייב להגיד. שאם כבר שייני אחד, שייני פאקינג פויפול. תראה מה זה. אם כבר שייני אחד, אז שיהיה שייני פויפול.
מה עוד יצא לנו חוץ מזה? בואו נסתכל רגע על כל הדברים שעשינו. או באיזה קלף. האם זה או האור שיפור או, או הפויפול, או השייני פויפול. בנראות זה בטוח הכי יפה, אין ספק. השייני הכי שווה? כן. אז אלה הקלפים. אני חושב שנהנתם מכל השליפות והדברים האלה, היה לי ממש ממש כיף.